לשבת בכיתה שהחברה הכי טובה היא המורה. בשיעור אני מקבלת ניירות בראש, עליי דופקים את הדלת. זה מאוד נורא להרגיש מחוקה כשרונן יורד עליי מול הכיתה. שוב כולם אומרים רונן הוא מלך, אך עליי צוחק בגלל גרבי הברך. עושות גגות ורק לנו יש 2 עקומות. המקובלים מעשנים ואנחנו רק חורשות המבחנים. יום שישי כולם שותים ואנחנו משתכרות מאבנים. במסיבה של הכיתה תקועות בבית, לא קיבלנו הזמנה.